שלום לכולם, כאן הוא מזרי. בסרטון הזה אני אראה את יצירת הרצון השנייה שלי, שעון שסופר מ-0 עד 9. זה כל מערכת, זה בעצם שיטה לשורות. פעם ראשונה שאני עובד עם השיטה הזאת, די קשה, לקח לי זמן להבנה איך זה עובד. מה שזה בעצם עושה, זה סופר מ-0 עד 9. הנה 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, וזה הפסיק. כשאני אוריד את הלבר ואז אלחץ, זה פשוט ימשיך ויעשה את זה עוד ועוד. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. 1, 2, פשוט ימשיך, ושאני אקבה, זה פשוט הגיע 9 ויגמור. הנה, 7, 8, 9. הנה. ואם אתם רוצים להמשיך לספוט, זה כל ה... אני מראה פה את כל מה שניסיתי לעשות בזמן שעשיתי את זה. זה אחד מהם. אין לי מושג מה התחרבה שם. פשוט עושה את זה. ניסיתי, זה מה שזה היה אמור להיות. פשוט התחרבש. יש את זה. זה יצא לי בכלל משהו אחר לגמרי, אבל אני די אוהב את זה. אני קורא לזה פלאש. זה נראה הרבה יותר טוב בלילה. שנייה. זה מאוד נחמד. גם זה לא הבנתי בדיוק מה... זה... באמת, פה התחלתי באמת לעבוד עם השורות. אבל זה הסם. פה זה גם סתם. כל מה שאני אוריד את הלבר זה ישנה בין 1 ל-4. שוב, אם אתם אהבתם את זה, תנו בלייק. אם יהיו תגובות טובות ולייקים, אני אביא את המפה שוב. תירשמו לערוץ אם אתם רוצים לראות את הדברים כאלה, באמת, זה כדאי לכם. טוב, כאן הוא מזרי, תודה שצפיתם.